מה יש לנו? הארץ ידיעות ומעריב קיבלו את זה לפני חצי שעה. משטרת דובאי מכנסת מסיבת עיתונאים בשעה 7. The victim was a 50-year-old Palestinian man by the name of Mahmoud El-Mabrouk. מה שהולך להתפרסם שגוי. אני חוזר, שגוי. איפה המחשב של מברוך? אני מצא אותו כשהוא פרץ לכספת. אני רוצה דוח מלא על המחשב הזה. הוא אמר שאנחנו נהיה שירים. למברוך היה מחשב נייד שמופעל על ידי כרטיס חכם. נמצאים בו אינסוף נתונים על תוכנית הגרעין האיראני. תתכוננו לעצור אותו. דניאל לוי, בן 38, יליד צרפת, מקצוע זייפן. איפה הכרטיס? הכרטיס הזה שווה $100 מיליון. הנה 50 שקל, וזה בגלל שאני מכבד אותך. איפה הכרטיס? דבר ראשון חשבתי על אריק, בשביל הדרכונים ובשביל הרעל. אריק פלימן, היום הוא הבעלים של כמה וכמה מכוני ליווי וזייפן של כדורי ויאגרה. עינב שוורץ, סטודנטית בת 25, יפהפייה. Tu m'appelais pas? Et alors, vous avez fait quoi? פסיכופת. Facebook avait hacké la sécurité et les communications de l'hôtel. אנטואה סימון, צרפתי גם כן, גאון מחשבים, האקר ידוע. מול מחשב אומרים שהוא יותר מסוכן מנסראללה עם טיל בליסטי. תטו? איזה סוכנים? הם בכלל לא שלנו. תשיגי לי את ראש אגף קשרים מיוחדים. התגעגעתי. תעשה סדר בלגן. בסופו של דבר, כולנו שקרנים. הם חושבים שהם עובדים בשביל המוסד. אז אולי הכנות זה פשוט להודות בזה? משעשע, לא?